ביקשתם שאתאר לכם את הבעיה. הבעיה היא במגש הנשלף. יש שתי לחצנים פה בצדדים, לחצן צד ימין, לחצן צד שמאל. הבעיה היא בלחצן שהלחצן הזה, דוד תזיז את המצלמה אחורה, שיראו את הכל. רואים הכל. הלחצן הזה, אם אתם רואים, נלחץ עד הסוף. הלחצן הזה, לא משנה כמה כוח מפעילים, הוא לא נלחץ עד הסוף. הנה, תראו את ההבדל. ואני לוחצת בשניהם בכל הכוח. מה שיוצר מצב שכשאני מניחה את המגש ורוצה לשים, זה צריך להפעיל כוח ולהוציא בכלל. פה זה משתחרר, ופה צריך פשוט למשוך ממש בכוח בשביל להוציא את זה. ככה שזה בלתי אפשרי לתפעל את זה ככה. וצריך להילחם עם הכיסא, בקיצור. משהו פה פגום. לא משהו פגום, הלחצנים פה לא תקינים. זה נלחץ עד הסוף, וזה לא נלחץ עד הסוף. זה הכל. זה עד הסוף, רואים, בבקשה. וזה לא עד הסוף. הנה, אתם רואים את המרווח פה, את המגבעת שנשארת פתוחה. ולכן זה מקשה על ההוצאה וההכנסה של המגש.